נמצאת איתי יפה היפה, שבאה ללמד אותי שיטה מיוחדת במינה שנקראת טרמפולטיס. אהלן יפה. אהלן מיכאלה. בואי תסביר לי מה זה טרמפולטיס. טרמפולטיס זה אימון על טרמפולינה, אימון שכולל הכל, כאילו אימון אירובי, סיבולת לב ריאה, אימון כוח. אנחנו הופכים גם את הטרמפולינה בעצם גם למיטת פילאטיס. כמה קלוריות צורפים בכזה אימון? באימון בן אדם ממוצע שאין לו שום בעיה, שיכול להתאמן אימון רציני, שורף בסביבות 600-700 קלוריות בשעה כזאת. אז מה קורה בעצם באימונים, או הקבוצתיים, או כשאת עושה אימון פרטי, מה קורה בעצם? אימון קבוצתי אצלי כולל עד 5 מתאמנים באימון, ומתחילים במשך 45 דקות, אנחנו רק על הטרמפולינה בעמידה, אם זה ריצה ואם זה קפיצות, ומשלבים מדי פעם גומיות, גם כן תוך כדי ריצה והליכה. ה-15 דקות האחרונות מיועדות לשכיבה על הטרמפולינה עם גומיות, שזה כבר מתיחות ועבודת בטן וחיזוק בטן וגב. יש פה רמות בקבוצות שלך? זה משנה איזה רמה? מכיוון שאני עובדת בקבוצה של עד 5 אנשים, אז יכולים להיות לי אחד שהוא בקושי זז, ואחד שהוא יכול ללכת לאולימפיאדה. כל אחד יש לו את המקום שלו. זה לא קבוצה ענקית, זו קבוצה קטנה, וכל אחד עושה בקצב שלו. אז בעצם יש לנו פה מכשיר קטן וחמוד, שאפשר להכניס אותו לכל גודל בית, לא צריך להיות בית עצום וענק, והכל יש במכשיר. גם שורפים שומנים, גם מרזים, גם חיזוקים, גם גמישות, וגם זה שומר לנו על העצמות. לגמרי, וכל גיל. אימון התגשמות כל חלומותיי. להתראות.